שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני עומד לעלות 9 קומות במדרגות. אחד. רגע, נעשה סיבוב לצד השני, שלא יהיה לי סחרחורת. שתי קומות. שלוש קומות. ארבע קומות. חמש קומות. כואב לי הרגליים. שש קומות. אך. כואב לי הרגליים. שבע קומות. אוי. שמונה קומות. תשע קומות. אוי, הלב שלי דופק. תודה שצפיתם באבא קריר עולה 9 קומות במדרגות. המשך צפייה נעימה.